שלום לכם. אז אנחנו שוב בענייני ניתושים. מה לעשות, המניקים הקטנים האלה ממררים לנו את החיים, ויש מקומות בארץ שמצלצלים ואומרים שזה ממש פוגע להם באיכות החיים. אז בואו נספר לכם איפה אנחנו עומדים בקטע הזה. עשיתי לכם כמה סרטונים על כל מיני מכשירים, ויש ניתוש אחד שלא בדיוק פגענו בו עד היום. אני מקווה שהיום נסתדר איתו כבר, יש לנו מלכודת חדשה, וזה הנמר האסיאתי, הטיגריס האסיאתי, שהוא צרה בפני עצמה. הקיצות היתושים היו איתנו מאז ומעולם, אבל בשנים האחרונות פלש לישראל מעופף מסוג חדש, הנמר האסיאתי שמו. מדובר בזן אלים יותר של יתושים, שפעיל בעיקר בשעות היום ועלול להעביר מחלות זיהומיות קשות. כל הפרטים בכתבתו שלנו. בעצם כל המלכודות הרגילות עובדות על המנורות האלה שאתם מכירים, המנורות האלה, אולטרה סגול, ומה שקורה זה מושך את היתושים ואז הם נשארים פנימה, אבל הנמר הזה עובד פעיל בעיקר בשעות היום. והמנורות לא כל כך משפיעות עליו. אז הייתה בעיה של איזה פתרון, איך להביא אותו לתוך המלכודת. וישנה חברה ישראלית שבעזרת אוניברסיטה גרמנית כבר עובדים על זה 15 שנה, והם טוענים שהגיעו לתוצאות, יש להם מלכודת שבתוכה שמים פתרון שיש בו כנראה ריח של זיעת אדם, וצריך להפעיל, לשים את הפתרון בפנים. הפיתיון, יש שני סוגי פיתיונות, פיתיון שמתאים לחודשיים ופיתיון שמתאים לארבעה חודשים. המכשיר לא זול, הפיתיון שלו לא זול, אבל מה לעשות, מי שבאזור שלו סובל מזה, כנראה שאין לו פתרון אחר. אנחנו נתקין עכשיו את המלכודת הזאת, את המכשיר הזה, ונראה מה התוצאות שלו. אף על פי שאני אישית לא נתקלתי באזור שלנו פה, ביתוש הזה. קל לזהות אותו, הוא דומה לזברה קטנה, פסים שחורים, לבנים כאלה. אבל אנחנו נשים את המלכודת ונראה אם יש, הוא יתפס. המינוס של המלכודת הזאת שהיא עובדת רק על היתוש הסיאתי. הם טוענים בחברה שהם שמו יתושים רגילים ויתושים כאלה, יתושים הרגילים לא מתרגשים מזה בכלל. זאת אומרת, אם יש לכם יתושים רגילים, יש לכם את המכשירים הקודמים. אם אתם מזהים יתוש, את הטיגרס הסיאתי, אז כנראה שאין פתרון אחר, אלא רק לקנות את המלכודת הזאת. היא נקראת אוריטראפ. אוקיי, אז זאת המלכודת, אנחנו נוציא אותה. יש בפנים הוראות מדויקות, אתם מתבקשים לפעול לפי הוראות. פה בעצם מגיע הפיתיון, מכניסים אותו לתוך התא השאיבה הזה פה בפנים. כמו שהוא, לא פותחים את השקית, תשימו לב שהפיתיון הזה מתאים לחודשיים בלבד, חודש וחצי, חודשיים. זאת הרשת בעצם, פה יש רשת אחת שהיא חד-כיוונית, אם הם נכנסים קשה להם לצאת, פה יש את הרשת איסוף שאפשר בקלות לפרק אותה, לנקות אותה, לטפל בה, ובאותו זמן אם אתם רוצים גם יש לכם רשת רזרבית נוספת בתוך המכשיר. פשוט מאוד, מכניסים את זה בצורה כזאת פנימה, זה כל הסיפור. יש לנו את המתן עם חוט ארוך. זהו, חשוב מאוד, לפי מה שקראתי, למקם את המלכודת במקום נכון. היתוש הזה הוא מפונק, הוא לא טס רחוק, הוא טס באזורים קרובים אליו, הוא נוח לו במקומות מסוימים, צריך למצוא את המקום הזה שיושב שם. מחובר לחשמל, אתם שומעים, יש לו רעש מסוים של המעברר, הוא אמור הפיתיון למשוך אותו, והמעברר מושך אותו פנימה לתוך השקית. אז נחכה כמה ימים ונראה מה התוצאות.